אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם. אנחנו לא מדברים עם סוקרים ולא עם פרשנים ולא עם מתווכים. אנחנו עם העם, שומעים את כל העם האמיתי. ולכן כאן אנחנו במשאל עם בירושלים. ושומעים את העם היום, האם הוא בעד לפתוח את הכל? הקלות לכל הקניונים בארץ, לא רק ל-15. כיתות גם י' א' י' ב' שגם הם יחזרו לבית הספר. קיצור, להקל יותר על העם, לפתוח את הכל, שבאמת נחזור לחיים שגרתיים. מה הוא אומר, כן או לא? מה דעתו של העם כאן בירושלים? משאל עם, מתחילים. ואנחנו עם לנה, היא הראשונה שתענה על השאלה הפשוטה הזאת. לנה, מאיפה את בארץ? תל אביב. אז מה את עושה בירושלים? יש לנו יום נישואים 20 היום, ויום הולדת לבעלים. וואו, שתי ציפורים במכה אחת. אז למה דווקא פה לירושלים? זה המקום האהוב עליכם. זה היה חלום רחוק. שיתקרב. אמרנו, כן. חלום שיתקרב. אמרנו ליום נשואים 20, סוף סוף אנחנו. מה את עושה בחיים? מה את עובדת? אני חשבת שכר ומנהלת חשבונות. יפה. אז תכף נדבר על החשבונות, אפרופו חשבונות. האם זה נכון להקל על התושבים היום ולהגיד להם, חבר'ה, בואו נפתח הכל כבר. קניונים לגמרי, כיתות י' א' י' ב'. האמת שחשבתי על להקל, זה, להקל. ואני חושבת שצריך להקל, אבל לא בשביל כי נגמרה קורונה, כי פשוט אני חושבת שכל חנות בפני עצמו צריך להיות אחראי. על השמירה על הכללים. אז את בעד פתיחת כל הקניונים ופתיחת כל בתי הספר? אני אומרת שאפשר לפתוח הכל, אבל לשמור על הכללים. אבל צריך לשמור על הכללים. אבל כל הכיתות. אבל כולם. ברור, יש לך כולם מסכות, ברור. אבל גם כיתות י' א' ב'. לא, זה ברור, כן, אבל לא שומרים. זה בדיוק העניין. בסדר, אבל צריך לפתוח את הקניונים לכל, להקל. אני חושבת שכן. למה? הגיע הזמן כבר. כי הגיע הזמן, ואני חושבת שסגר לא יעזור לנו כבר. כי כל פעם סגר, כל פעם סגר. לא עובד. גם הסגר הזה לא עובד כמו שצריך. הבנתי. אז את בעד לפתוח. אני בעד לפתוח ולשמור על הכללים. אבל באמת לשמור על הכללים, ושכל חנות בפני עצמו יהיה אחראי על זה שבחנות שלא יישמר. וברגע שלא שומרים, לקנוס. צודקת. עכשיו בתור חשבת, עכשיו זה עומד דצמבר, את צריכה לעבוד קשה, יש לך עוד משהו סוף השנה, זה הרבה חשבונות. אני במקרה עובדת במכללה, אז השנה שלנו זה השנה העברית. זאת אומרת, את השנה שלי אני סיימתי, וברגע שאני חוזרת, אני עושה משכורות. תודה רבה לך, לנה, כל הכבוד. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם צדקיהו הצדיק, מה שלומך? היי, שבוע טוב. אתה נראה טוב, צדקיהו. ברוך השם. אתה בעד שיפתחו כבר הכל, את הקניונים, את הכל, את כל הקניונים, את כל הכיתות, י' א' י' ב', מה שנקרא, להמשיך עם ההקלות ויותר. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין מאיפה זה בא. מהלב שלי. באיזה צורה זה בא, ממה שאתה רואה, מההתקהלויות. אני חושב שבשיתוף פעולה, של הסוחרים עם עיריית ירושלים, עם ראש העיר, עם הנהלת העיר, אנחנו מגיעים למתווה ממש בסדר. זה קצת קשה בהתחלה, תנו צ'אנס עוד יום, יעבוד. זה מנסים הקניונים גם, אבל הקניונים גם צריכים לפתוח הכל. כולם צריכים לחזור לשגרה. לשגרה, אבל אני מסכים שזה צריך להיות תהליך איטי, ויש כאלה שיפגעו יותר ויש כאלה שיפגעו פחות, אבל זה צריך להיות בהדרגה. אבל לפתוח. ואני בעד. ולפתוח. בהדרגה, באיטיות. מה זה? מחר אני יכול לפתוח את כל הקניונים מחר? הקניונים, אני לא יודע מה קורה בקניונים. אני יודע מה קורה בשווקים. השווקים הם פתוחים. בתי ספר, י' א' י' ב', אני יכול לפתוח? אין לי מושג, אני... באמת, מה אתה מרגיש בלב? עזוב, אתה לא פרופסור. אני מרגיש שבתי ספר צריך ש... לפתוח, לפתוח הכל. לפתוח אותם, משרד החינוך. לפתוח הכל. לפתוח גם אם זה יהיה על חשבון העסקים. אוקיי, זה חינוך, זה חשוב. למרות שקשה לנו. כן, קשה, קשה. באמת. אבל בוא נפתח, בוא נחזור לשגרה כבר. רוצים, כולנו. אבל מפחדים להיות חולים. תראה, אני יושב מקרוב, ראיתי איך זה מתנהל בוועדות. וואלה, הופתעתי לטובה. ברוך השם. ביחס למה שמדברים... הרבה יותר טוב עובד בוועדות. אני ראיתי איך ישראל כץ עובד. איך הוא עובד? תשמע, הוא נורא נורא דחף שהעסקים ייפתחו, העסקים הקטנים, עד השעות הקטנות של הלילה, ואנחנו לא מדברים על איזה... אנחנו מדברים על שר אוצר. כן, כן, שר אוצר רציני.
לא, באמת. גם שצריך להגיד מילים טובות. לא, צריך להגיד תודות גם. ללמוד גם לפרגן. צריך ללמוד גם לפרגן. ואני ראיתי איך הוא עובד, איך הוא נלחם להביא אותנו לאן שאנחנו כרגע. כל הכבוד. אז בקיצור, זה לא מובן מאליו. הוא בעד לפתוח, להקיע, אתה איתו. כן, בוודאי. ואנחנו עכשיו עם עומר, מה שלומך עומר? בסדר גמור, עודד. אתה יודע ש... מה אתה, אתה מופתע? אני רואה מופתע. התקפצו עליי, אמרו לי, תתראה. תתזרום, תתזרום, עומר. אני זורם איתך, עודד. אני שלך פוראבר, בייבי. איזה חבר. מה אתה עושה בחיים? אני עכשיו בתוכנית לבוגרי צבא, נקראת רוח נכון. חיינו עכשיו חודש באבו גוש, ואנחנו עוברים לשלושה חודשים בתקוע עכשיו. וואו, אז אתה עכשיו מה לעשות חיים בירושלים? מה? עכשיו כן. מעמיסים קצת ציוד וזה, אגב אם יש ציוד למישהו שהוא רוצה להביא זה הזמן, לנו, האם אתה בעד לפתוח את כל הקיונים ולתת לכל הבתי ספר והכיתות של י' י' ב' לחזור לבית הספר כמו שצריך? בא לי שתהיה תוכנית מסודרת ושילכו לפיה, אני כבר לא יודע. אבל מה נראה לך, כדאי לפתוח טיפה? בלגן. אבל יש הרגשה שהנושאים, הקניונים, לפתוח אותם? מה? אתה בא לפתוח את כל הקניונים? שיפתח, כן, שהכל ייפתח, שיעזבו אותנו בשקט. כן, שיפתח, שיהיה כבר זרימה. בתי ספר, הכל לחזור. עכשיו אבל חצי פתוח, הנה, השוק הזה פתוח, יש שווקים שלא פתוחים, נכון? זה אמרתי, אתה בעד שהכל ייפתח. כן, אין חוק לאחד וחוק לשני. אז אתה אומר שכולם יהיו מיותרים. כן, שלום. כל הכבוד, אלפי מנשה עודד. טוב, בקיצור, אתה מבסוט מזה, שיפתח הכל. אני מבסוט שיפתח הכל. זרימה. טוב, אני שמח שאתה אומר את זה, אתה לא מפחד שאנשים יהיו חולים, לא יהיה בעיות, מה, אתה לא דואג? אני מפחד, אני יותר מפחד ממה שקורה במדינה. מה מפחיד, מה? אנשים מאבדים את הפרנסה שלהם. זה חשוב. מובטלים. יותר מדהיג. לא נותנים לחיות, זה מרגיש שאין מישהו שיש תוכנית, שאין תוכנית מסודרת, שהכל הולך לפי גחמות. אז באמת אני אומר, לא אכפת לי, שיהיה סגור או שיהיה פתוח, אבל שתהיה תוכנית שילכו לפיה ולא... אבל אם תלוי בך, שיפתחו את הכל בגלל שיחזרו על השגרה. אם תלוי בי, שיפתחו את הכל וששחררו אוקיי. אותנו. שיפתחו! תתנו לאזרחים לחיות, אנחנו עושים את זה יותר טוב בלעדיהם. 100%, אני מסכים איתך, ואני מודה לך, בוא נראה את אשתך מה היא אומרת. נועה, תקשיבי, אנחנו... שאלה פשוטה, אם את בעד שיפתחו את כל הקניונים ואת כל הבתי ספר, כל הכיתות, י' י' ב', שנחזור כבר לשגרה. או להמשיך לסגור, ולתעסק הסגור. אני חושבת שכל דבר אפשר לעשות במתינות, ולאט לאט, ו... אבל עושים, הנה, פתחו כבר י' א', פתחו א', ב', ג', ד', פתחו ז' עד ח', פתחו חלק מהקניונים, זה לא הזמן לפתוח את כל הקניונים? אם פותחים, כאילו... לדעתי לא צריך לפתוח קניון אחד בבת אחת, בזמן אחד, זו דעתי, אבל... אבל אם פתחו, שיפתחו את הכל. שאם פתחו, שיפתחו את הכל, במתינות, עם שמירה על חיות, עם מרחק, לאט לאט. אז כן לפתוח עם שמירה. עם שמירה, שמירה מרובה. אבל לפתוח הכל. כן. טוב, בסדר, אז זכותך לחשוב ככה. את לא פחדת שכונשים יתדבקו ויש שם איזה קורונה קטנה? אני חושבת שכרגע המצב זה שכולם הולכים לאותו קניון, ולפי התמונות שאני רואה מהקניונים... זה יותר גרוע. יותר גרוע כרגע. הבנתי. מאשר לעשות את זה במבוקר עם הרבה קניונים. אז עדיף שיפתחו לכולם, ואז לא יהיה לחץ על אחד. עם בקרה כמובן, אבל כן. עם בקרה. נועה אמר דברים מופלאים. כל הכבוד. מאז ששטוס השתנית לגמרי. מאז ששטוס באמת. מה? לא סתם אותי, את... הוא חמוד בעלך. חמוד מאוד. רבותיי, אני עם בן עובד חיים ברמת השרון, מה שלומך? בסדר, תודה רבה. מה אתה עושה בירושלים שאתה ברמת השרון? האמת, שאלה טובה, הלכנו קצת לכותל. לכותל זה חשוב. מאוד חשוב. מה אתה עושה בחיים? האמת שאני אחרי פציעה, אז אני בבית. אתה פציעה. שאלה פשוטה, אתה יכול לענות לי רק בכן או לא ולהסביר ולנמק, האם אתה בעד שיפתחו כבר את כל הקניונים וגם את כיתות י' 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 בית הספר של מה שנקרא, נחזור כבר לשגרה? האמת ששאלה קצת מסובכת, אבל... תסתבך. צריך לפעול בחוכמה ולא... בסדר, אז מה החוכמה שלך אומרת? החוכמה שצריך לפתוח את הכל בהדרגתיות. אז עכשיו, אחרי שפתחו 15 קניונים, לפתוח את כל הקניונים? נחזור עוד הפעם לסגר, זה מה שנראה לי בגדול, אבל אני מקווה שלא. אז לא לפתוח בינתיים, כדי שלא נחזור לסגר. אני חושב שצריך לפתוח, אבל בזהירות, לא את הקניונים ולא איזה... לא את הקניונים? לא. תראה, את הבית ספר החזירו את כל הכיתות חוץ מי' י' י' ב'. אתה בעד לפתוח גם את י' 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 ב'? תראה, אם פתחו את הבית ספר, שיפתחו את הבית ספר. את הכל כבר. ואם פתחו כבר קניונים, אז למה רק 15? בוא נפתח את כל הקניונים. ואז אנשים מתרכזים בקניון אחד. בוא נראה מה יהיה, בוא נראה מה יהיה. לא, אבל שקורה שאין הרבה קניונים, אז כולם הולכים לאותו קניון, ככה כולם יפתחו. אז לא יהיה התקהלות על קניון אחד.
יש בזה היגיון. אז אתה רואה לפתוח את הכל? אני אומר לפתוח לפי מה שצריך. אתה עכשיו ראש הממשלה, מה צריך? אוי, בעייתי, אחי. מה צריך? תגיד מה צריך. אני לא יכול לקחת. אז תגיד מה צריך. אני הייתי עושה מה שצריך, מה שמחליטים במשרד הבריאות. אתה מחליט, עכשיו אומר לך תחליט אתה, מה אתה מחליט? אני מחליט לא לפתוח. לא לפתוח. הוא אומר לא לפתוח, רונן. תרשום. לא לפתוח. יפה מאוד, אתה שונה מכל הקהל, אבל אתה מביא לנו צבע חדש. אתה מביא לנו, אתה איש, שמע, אתה שרירי, מה אתה עושה? אתה בספורט? אתה בספורט? הייתי בספורט הרבה שנים. רואים, אתה כולך שריר, כל הכבוד. תודה, תודה, איזה הבחנה יש לך. חביבי, אני רואה אדם, אני מתחיל לפחד עוד רגע. האמת שהייתי מתעסק הרבה שנים באיגוף תאילנדי. רואים, רואים. תשמע, תהיה לי עדי, תשמור עליי. תשמור עליי. אתה שמור, ברוך השם. טוב, טוב, תודה רבה לך. אלי, בוא אלי. תקרא לאלי, בבקשה, אלי. תודה רבה לך, יקירי, אתה אמרת דברים, מילים כתורבנות. בבקשה. אלי, מה שלומך, אלי? גבעתיים, איפה הוא יהיה? מירושלים? מה שלומך, יקירי? מה אתה עושה בירושלים, גילי? אתה בגבעתיים צריך להיות. אנחנו באנו לעשות ניקיון בראש קצת. יפה. אלי, תקשיב, מה אתה עושה בחיים? אני עצמאי. עצמאי במה? מוכר חול, מה עושה? לא, לא, בתכנון ובנייה. יפה. תקשיב, אלי. אנחנו כבר פתחנו 15 קניונים. פתחנו את כל הכיתות חוץ מיהוד י' א' ב'. האם אתה בעד לפתוח כבר את הכל? אני אומר שצריך לפתוח את הכל. הכל. לשחרר את הלחץ. לשחרר את כל הלחץ. חברך אמרה לא לפתוח. העם בלחץ צריך לשחרר ולהקפיד שילכו בצורה מסודרת. הספורטאי, החבר שלך, האיש הקרבי הזה שהולך, אגרוף תאילנדי, אמר לא לפתוח. נכון. למה הוא? אתם חלוקים. כי הוא חושב ככה, ואני חושב ככה. יפה, זה חברות אמיתית. כן. אוהבים דעות שונות. כן. לא לפתוח, אתה אומר, לפתוח הכל. לפתוח. לחזור הכל. לשגרה. כן. למה? מה יהיה עם הקורונה? הקורונה, יצטרכו לשמור והיא תעבור. כבר אנחנו בסוף. כן? כן. טוב, אז אתה אומר לפתוח, מכירים את הסוף, כי על הקדימה, לחזור לשגרה. כן. טוב, יקירי. לא משהו יותר מהר. ואיתנו אסתר הצדיקה, ממושב אלישמע, מי שמע לאלישמע, בוא נשמע לאלישמע. אסתר, תקשיבי, פתחו כבר 15 קניונים, כל הכיתות חוזרו לבית ספר, חוץ מיוד, יוד אלף, יוד בית. לא כדאי כבר לפתוח את הכל? אני אומרת שצריך להישמר. הבן שלי הוא ביוד אלף. שיחזור לבית ספר. כן, עכשיו הוא חזר לבית ספר, והבן שלי בעצמו אומר, עדיף לחזור לבית ספר. אז לחזור, וקניון לפתוח, את כל הקניונים לפתוח? קניונים זה בעיה. למה? צריך להרבה לשמור. אני אומר את זה. בסדר, אולי שיבוא לקניונים מסכות. מסכות, הריחוק. צריך לשמור. אז לפתוח קניונים או לא לפתוח קניונים? תני לי תשובה מוחלטת. בבקשה, אסתר. לפתוח. לפתוח קניונים. לפתוח, כן. וגם את י' א' י' ב', את הבתי ספר, כולם. הבן שלי ממש רצה לחזור לשגרה. לשגרה. ומה עם הקורונה? אבל ידבקו, אסתר. יהיו חולים, אסתר. אם ישמרו, לא יהיו. אז לפתוח ולשמור. לפתוח ולשמור, כן. איך את מרגישה? מה את עושה בחיים? אנחנו, היה לנו קורונה. היה לך קורונה? היה לנו כל המשפחה. את נראית יופי אבל. כן. היה לנו, שמרנו. ועברתם את זה? ברוך השם, ברוך השם, תודה לבורא עולם. לא היה לך טעם וריח? לא היה לי טעם וריח, אבל לא הרבה זמן. מה? לא להרבה זמן. ועכשיו את בריאה לחלוטין, נכון? כי אני פה איתך. לא רוצה להסתבך. אסתר, אשתי תזרוק אותי מהבית. לא, ברוך השם, תודה לבורא עולם. תודה רבה לך, לך אסתר, דש לכולם, תודה רבה שבאת פה. ואנחנו פה עם רפאל, שיש לה פה קשר למעטרין קפה טורקי. חבר, חבר שלי, נכון, נכון. רפאל, האם אתה בעד שיפתחו את כל הקניונים בארץ? אני לא בעד. מדוע? יש הרבה אנשים נכנסים. אולי ראית את הסרטון אתמול, כן. אולי בשבת בקניון איילון, הרבה אנשים ביחד. נכון, נכון, נכון. אתה חושב שהממשלה, איזשהו ארגון יכול לשלוט על כל האנשים בקניונים, כל האנשים קניונים. לך, אם, בגלל שלא היה כולם, אז כולם הלכו לאותו קניון, יפתחו את כל הקניונים, אז לא תהיה התקהלות. אז אולי, איך אתה יודע שכל האנשים ילכו לכל הקניונים? אי אפשר לדעת את זה. מה עם בית ספר? אתה רוצה לפתוח את כל הכיתות, י' א' ב' גם? בית ספר, שאלה טובה, תלוי. האם החינוך... אל תגיד, תגיד לי כן או לא, רפאל. לפתוח או לסגור? לפתוח. בית ספר כן, זה לא אותו דבר עם הקניונים. אז קניוני אומר לסגור. כן, אני חושב שכן, עדיין. למה? יש השפעה של הכלכלה, אני בטוח, אבל
אי אפשר לשלוט על קניונים. אה, סבבה, נכנסת לכון לשוק הזה? הם מודדו את החום. את החום. נכון? סתם הם מודדים. אף אחד לא יודע מה החום, מי... סתם הצגה. מי יכול להיכנס, מי יכול להיכנס, מי כן באמת יש לו חום, מי אין לו. אף אחד לא יכול לשלוט. זה לא רציני, אתה אומר, וזה מסוכן ואפשר להידבק. נכון, זה מה שאני חושב. כן. אתה אומר שכדי... אין משהו יותר חשוב בחיים. זה הבריאות. חיים של יהודי, מבחינתי. כן. אני בעד לכל דבר לשמור על זה. זהו. זה הגישה שלי. בסדר, 100%. אמר לסגור את הקניון, אני לא אפתוח אותם עדיין. רפאל אמר, רפאל גמר. רפאל אמר, נרים ידיים. תודה. כל הכבוד, אנחנו נחזיר את העסק לפרסומות. אחרי זה נשאל את עם ישראל פה בירושלים עוד פעם את אותה שאלה. ניקח עוד כמה תוצאות, נלקט את כולם, ובסוף יהיה שקלול סופי, ונגיד לכם סופית, מה חושבת ירושלים? האם לפתוח קניונים, או שמא עדיין לסגור אותם, כי זה לא הזמן לפתיחה. עוד קצת פרסומות, מיד חוזרים עם כל התשובות וכל הציונים. אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן, ערוץ 20, משאל עם, כאן בשוק מחנה יהודה, ממשיכים לשאול את השאלה החוקה חשובה, האם להמשיך ולפתוח את כל הקניון, לא רק 15, את כל הקניונים בארץ, כל קניון וקניון, וגם לשלוח גם כיתות י' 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 ב' לבית הספר, גמרנו, להתחיל לשחרר את העסק, או שמה להמשיך לסגור, כי הקורונה עוד לא עזבה אותנו והחיסונים עוד לא הגיעו, ואם לא רוצים סגר שלישי, כדאי שהדברים עדיין יהיו סגורים. כן או לא, ממשיכים לשאול את ירושלים, בואו נראה מה הם אומרים. אני כבר רואה פה כמה אנשים פוטנציאליים. שליחה, שלום, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך? איך קוראים לך? נטלי. נטלי! אנחנו, שאלה פשוטה, נטלי, תגידי כן או לא. האם בעד לפתוח את כל הקניונים בארץ כבר וגמרנו לצאת מהסיפור הזה? כן. למה? כי נמאס להיות בחלט, אני בעצמי עובדת בקניון. כן, אבל זה, ה-15 קניונים הסגורים האלה, גם ככה בלגן, נפתחו את הכל, יהיה הרבה תחלואה גדולה, תהיה תחלואה גדולה. כן, כי אנשים לא יודעים באמת לשים מסכה, אפילו הנה אני ואתה גם דוגמה מצוינת, וגם אנשים לא באמת ממושמעים, לא מקשיבים להנחיות, זה בידיים של העם, לא של הממשלה. לכן הקניונים צריכים להיות פתוחים עם שמירה על המסכות. עם שמירה רצינית אבל, ממש, וגם שהקניונים עצמם יקפידו כמה שיותר, ויהיה יותר אנשים שיעבדו. לפתוח. לדעתי לפתוח, כן. לפתוח. אמא, מה שלומך? הכל בסדר. שמך? אינה. אינה. אינה, את גם מועבד לך לפתוח קניונים? כן. לא, לא, לא מפחדים את תחלואה? לא. אני עובדת בבית חולים איכילוב. אני כל הזמן עם מסיכה, לא כזה, עם... 95. שומרים? זהו, כן. אז לפתוח קניונים וגם לחזור לבית ספר מלא ולחזור לשגרה. כן, אולי... אין ברירה, צריך להיות. כן, צריך להיות. צריך להיות. כן. מרסי גרציה. ספסיבה. פשלוסטה. זה פספסיבה. פשלוסטה. זה דה. שלום, מה שלומך? אח שלי, מה העניינים, מה קורה? תזכיר את שמך. רון. רון, רון, תגיד לי, אתה בעד לפתוח את כל הקניונים כבר בארץ? כן, ודאי. לפתוח. חייב. בתי ספר הכל, לחזור לשגרה. חייב. למה? לא מפחד בתחלואה? צריך חיסון דחוף. אבל אין חיסון עכשיו. עד החיסון, שיש חיסון ברור לפתוח. עד החיסון, לא לסגור? מה, אנחנו ניכנס שוב לסגר שלישי. אז צריך לסגור. עודד, אתה... לא, אתה רוצה לסגור. עכשיו אתה אומר לי לסגור. לפתוח או לסגור? צריך לפתוח, חייב. ישראלים לא יכולים לשבת בבית. מה, יש... אבל יש סגר שלישי, אתה אומר. יש סגר שלישי. אז לסגור. צריך לפתוח, ועדיין אנחנו ניכנס לסגר שלישי. אז אין anyway, נפתוח, ואם נסגור, גם יהיה סגר שלישי? כן. אז בכל מקרה, אז לפתוח, אתה אומר. לפחות נהנה קצת עד שיהיה הסגר. כן, בדיוק. לפתוח. רק לפתוח. מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל? יעלה. איך הולך בחול? בחול עוד לא, הם מתקשים בלהגיד יעלה. יעלה. יעלה, אני, שאלה פשוטה, אנחנו בעד לפתוח את כל הקניונים בארץ, את כל הקניונים? אני בעד, אבל אם לשמור על ההגבלות. כאילו, לספור אנשים, לראות שמודדים חום. כן לפתוח. לפתוח עם... בבתי ספר גם, י' א' י' ב' גם? לא. למה לא? לא, כי... לא פייר. קניון כן, בית ספר לא. אני סטודנטית. אוקיי. אני סובלת מללמוד בזום, אבל פשוט פיזית יש קורונה. כאילו, זה מד... אין אפשרות לשמור נראה לי בבית ספר, וילדים לא... תיכוניסטים עדיין בבית, לא לפתוח. תיכוניסטים לא. לא. אז למה קניון כן? כן, אני חושבת שכן אפשר, כאילו כשזה אנשים מבוגרים, כן אפשר להקפיד על דברים, אבל עם ילדים הם מורידים את המסכה מהאף וללמוד כל היום גם, זה לא אפשר עם מסכה. אז כן לפתוח ובתי ספר לא.
חצי חצי, חצי חצי. כן, כל אחד. את הולכת בין השבילים, בין הטיפות. אתה יודע, בדיוק חשבתי על זה היום, שלא משנה מה יעשו, יהיה לנו מה להגיד, אבל זאת מציאות כזאת, כאילו אי אפשר לשפוט כל כך כל דבר. גרה בירושלים? במקור אני מראשון, סטודנטית עכשיו גרה בירושלים. חיים שלך מושלמים. משתדלים. רק צריכה בעל, כמה ילדים והכל מושלם. בעזרת השם. שמך בישראל? אלמוג. אלמוג, תקשיבי, שאלה פשוטה. האם את בעד לפתוח את כל הקניונים בארץ? אני חושבת שלא, שזה מוקדם מדי. לא? מסוכן, מוקדם מדי. בתי ספר, י' א' י' ב'? אני חושבת שיש להם פערים מאוד מאוד גדולים. ועדיין... אני לא צריך לפתוח. לא לפתוח, למה? כי יש תחלואה. כן. אז עם כל הרצון העז, להגיד להם, מי זה, מי זה, מי זה? מי זה? התראה, כן. מי הייתה? לא, התראה. התראה זה טוב. כאילו צריך לקרות משהו. אז זאת אומרת שכאילו צריך כן לשמר עדיין עם כל הכבוד והרצון לחזור לחיים שגרתיים ולא לפתוח את הבית הספר ולא את הקניונים. נכון, ויש המון יתרונות בזום. אני באופן אישי לומדת תואר שני בזום. הולך לך. הולך לי מצוין. את תראית עם הרבה, זה השפיע עלייך. במה? את תראית יותר ככה מלומדת עכשיו. כן? מאז שהיה הזום. איזה כיף. מה את עושה בחיים? אני קלינאי תקשורת. די, איזה יופי. ממש, גרה בירושלים? לא, אני גרה ברמת גן. אז מה את עושה פה? באנו לטייל. מי זה שם בעל? זה בעלך? בעלי לעתיד. לעתיד? בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. אתה בטוח שאתה רוצה, אתה בטוח שאתה רוצה, היא תהיה אשתך. אני בטוח. שמך? אדם. אדם, ולמה פחדת, למה דווקא אותה? תראה איזה יפה היא. יפה. אתה לא יודע גם איזה עומק יש לה, איזה פנימיות, איזה שיעור. אני מסכים. אתה לא מבין. אני חושב, מאז הזום, אתה רואה שקרה לה דברים, קרו דברים טובים. כן. אתה בעד לפתוח את כל הקניונים בארץ? כן, אבל תחת הגבלות מחמירות יחסית. אבל לפתוח. כן. ומה עם הבתי ספר של י' א' ב' גם לתת להם לילר? בתי ספר לא. למה? כי בתי ספר זה קשה מאוד להגביל את זה. קשה מאוד להגביל גם מספר תלמידים בכיפה, בכיתה. בכיפה. בכיפה, כן. אם עושים קפסולות מאוד מסודרות, אפשר לפתוח, אבל אם זה לא מאוד מאוד מסודר ו... בתי ספר לא, אבל קניונים כן. כן. היא אמרה גם לא וגם לא וגם לא וגם לא. לא, אני לא... בטח ש... הולכת לך... האשתך בבית הולכת להיות ככה! אני מרגיש... היא אומרת לך, חביבי, אתה לא יוצא, אין פאבים לחברים. כלום, אני קורא אותה, היא מאוד זה. אין לי כלום, אי אפשר. אבל בתוכה יש לב חם, חכמה, חכמה, ראש גדול, והולך להיות פה שוס. תחתום על זה. חבר'ה, אני בא לחתונה. יש רק 10 אנשים, אני העשירי. אתה המפורסם הראשון שבא. יש, תודה רבה. שמך בישראל. היי, סיגל. סיגל, מה את עושה פה? מטיילת, ובאתי לראות אותך. היי, איזה כיף, כפרה לי בה. יום, מה? היום, יום הולדת היום. נומי, מה שלומך? אתה נהדר. את נהדר. כשאני רואה אותך זה עוד יותר נהדר. תקשיבו, שאלה על שתיכן, שתיכן. אנחנו שואלים, האם כדאי לפתוח את כל הקניונים בכל הארץ עכשיו? כן. לא שאלתי אותך. מה אתה מתערב? אבל אני עונה. אני חלוקה. חלוקה, כן או לא? כולם סגורים או שכולם פתוחים? 15 כבר פתוחים. אז צריך לפתוח את כולם. מה את אומרת? בזהירות, לאט לאט. את אומרת לא לפתוח? לא לפתוח. מה שלך? אבי. אבי אומר לפתוח. למה אבל, למה? למה, אבי, אבי מאיפה אתה? מראשון. מראשון, הוא אומר לפתוח כי כולם כבר פתוחים. אבל מעכו אתה... הוא מעכו. רגע, שנייה. אשתו אומרת לא לפתוח כל כך מהר, נכון? עדיין לא. עדיין לא, ואת אומרת? אני אומרת לאט לאט גם. עדיין לא. בתי ספר, י' א' ב' גם להחזיר לבית ספר? כן. כן, את? אני לא יודעת. מה זה לא? כן או לא? מה זה לא? לא אמרו לך עכשיו לבנות בית. טוב, לא, בינתיים. לא לפתוח, אז אומרת גם לא. גם אני לא. מה העיקרון? לפתוח קניונים. יוצרים בקניון אחד הרבה יותר עומס. שמך? רמי. אז מה אתה אומר, לא לפתוח? כן לפתוח. הוא אומר לפתוח. הוא לפתוח. אני שואל שאלה, מה זה נותן? אם אתה לוקח 100 איש לשני אוטובוסים, או 200 איש לחמישה אוטובוסים. עדיף 205, לפתוח. נכון, זה ההיגיון. אבל צריך לראות מה עושים בכל העולם. לעשות בדיוק מה שקורה בעולם, לקחת ניסיון. אז מתי? רק יהודים רוצים כל הזמן להיות חכמים, להיות לעשות דברים שרק שאנחנו יודעים. אבל אם יעשו מה שעושים בעולם, בסין, עם 1.5 מיליארד אנשים, אין חולה קורונה. כי מי שיוצא מהבית, הורגים אותו. לא, לא הורגים אותו, סגרו. אני 24 שנים בסין. אני יודע, תרמי. בקיצור, אתם אמרתם לפתוח, בואו יש חצויים, חצויים. מה שלומכם? את מלכה ואת יותר. מזל טוב, תברכי אותי מחר. כל הכבוד. סליחה, בנות, בנות, חיכיתי לכם כל היום. שמך? שמך? רינת, רגע, האמת היא שאנחנו ממהרות ליום הולדת 70 של אבא שלי, והיא אומרת שהוא נורא אוהב אותך, אז אולי בא לך להגיד לו מה... אבל אם תעניין על שאלה שאני אשאל אותך. שם. רינת, רינת. האם כדאי לפתוח, מאיפה את?
מהשומרון. מהשומרון. האם כדי לפתוח את כל הקניונים של כל הארץ וכולם, לא רק 15? לא, אני לא יודעת את התשובה לדבר. רק מה דעתך? מה בא לך? שיפתחו? צריכים להיזהר. אז לא לפתוח. יפה. יפה. עכשיו, מה אתה רוצה שאני אעשה בשבילך? אני רוצה שתגיד לאבא. בבקשה, לאבא שלך. מזל טוב, סבא דוד! אנחנו אוהבים אותך, סבא! היום יום הולדת לסבא דוד. שלום, מה קורה? איפה? שלום, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? מלכה. ואיך קוראים לך בחול? מלכה. מלכה. מלכה, את בעד לפתוח את כל הקניונים של כל הארץ? כן, כן. למה לפתוח? ככה, שיהיה להם פרנסה לאנשים. מה עם התחלואה? לא, אין תחלואה. אין תחלואה? סתם משקרים עלינו, עובדים עלינו? אז לפתוח הכל. הכל מת השם. הכל מת השם. מה זאת אומרת, לפתוח הכל עכשיו? הכל. שמך? עידה. מאיפה את? מלוד. עידה מלוד. ואת אומרת לפתוח הכל? כן. נהריה. דוד, דוד אבו חמצרה. כן, אני גר על ידו. צדיק הגדול. אתה גר על ידו? כן. אנחנו משתוקקים ללכת אליו. עכשיו הוא... רבי דוד. הכנסת, כן, רבי. אני יודע, אני בא לב שם הרבה. מה שמך? מה אבא, שנייה אני... אבא, רגע, שנייה, אבא. אבא, כבר חוזרים אליך, אבא. אתה בעד לפתוח את הכל? כן. מה שמך? מתנאל. מתנאל, לפתוח את כל הקניונים בכל הארץ? כן, לפתוח. למה? לא מפחד בתחלואה? בכל זאת יש נדבקים, זה לא משנה. עדיף לפתוח ומפסידים פה כסף על סתם, וגם אנשים כבר ממילא חסינים לקורונה. אני רוצה כבר להחזיר את השידור, לעשות פה ספירה של כל הקולות שאמרו כאן או כאן, לכאן או לכאן, לפתוח או לסגור. אנחנו נשקלל את הכל, נחזור לכם בשידור. עוד כמה שנים נגיד לכם מה התוצאה הסופית. מה אומר העם בירושלים? אתם איתנו, אנחנו כאן עם התוצאה הסופית והמשוקללת, שאלנו כאן את עם ישראל, את ירושלים, במשאל העם, מה הם חושבים? מה הם חושבים? אני צריך לפתוח כבר את כל הקניונים, כל הכיתות לחזור לבית הספר, י', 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 ב', לחזור קצת לשגרה, או שעדיין להישמר, כי התחלואה עדיין קיימת, עוד אין חיסון, וצריך לסגור ולא לפתוח כמו שרוצים ומבקשים, כי בכל זאת צריך לחשוב גם לבריאות. שאלנו פה את כולם, וקיבלנו רוב. 80% רבותיי, 80% עם תוצאה סופית משוקללת, 80% כאן בירושלים אומרים, מבקשים וטוענים שצריך לפתוח את הכל, את הקניונים, את בתי הספר, כולם, די, לחזור לפעילות רגילה, כמה שעושים מסכות, לעטות מסכות, לשמור על הבריאות, אבל לפתוח את כל הקניונים ולכת לבתי הספר כמו שצריך, ובאמת לא... להרגיש שאנחנו חוזרים לחיים שהכרנו פעם. ואם התחלואה תעלה, כמובן, בכל מקרה יהיה סגר, כך הם טוענים, אז לפחות שבינתיים שיפתחו ותהיה פרנסה. אז 80% כאן בירושלים אומרים לפתוח את כל הקניונים, לחזור לבתי ספר וכל הכיתות יחזרו ללמוד. זה הפעם במשאל עם, מחר נהיה עם מקום חדש, שאלות חדשות, 5:30, ערוץ 20, משאל עם, יהיו עמנו תמיד להתראות.